בייגלה, מאת מרגרט ריי, ציורים ה' ריי, הוצאת הקיבוץ המאוחד. ובבוקר אחד בחודש מאי נולדו 5 גורי כלב תחש, שקוראים לו גם כלב נקניק. שמו של אחד היה דוקס. הגורים גדלו כמו שגורים נוהגים לגדול, ובשבועות הראשונים הם היו כל כך דומים אחד לשני, עד שאי אפשר היה להבדיל ביניהם. אבל כעבור 9 שבועות התחיל דוקס פתאום לגדול ולגדול ולגדול. הוא נעשה ארוך יותר מכל האחים והאחיות שלו. וכשהוא גדל לגמרי, הוא היה הכלב תחש הכי ארוך בעולם. הוא אפילו ידע להתקפל כמו בייגלה, ולכן קראו לו בייגלה. בייגלה היה שבע רצון מאוד מעצמו, מפני שלכבוד גדול יחשב לכלב התחש להיות ארוך כל כך. כשמלאה לו שנה, כלב תחש הוא כבר בוגר בגיל הזה, הוא זכה בפרס הסרט הכחול בתערוכת הכלבים. כל אחד חשב אותו לכלב היפה מכל. כל הכלבים העריצו אותו, וכל האנשים העריצו אותו. רק זהובה לא העריצה אותו. זהובה הייתה כלבת התחש הקטנה שמעבר לרחוב. בייגלה אהב אותה. אבל זהובה צחקה לו. אני לא אוהבת כלבים ארוכים, היא אמרה. אבל זה כבוד גדול לכלב תחש להיות ארוך כל כך. זכיתי בפרס הסרט הכחול בתערוכת הכלבים, אמר בייגלה. אני בכל זאת לא אוהבת כלבים ארוכים, אמרה זהובה. בייגלה נפגע, אבל הוא הסתיר זאת מפניה. תתחתני איתי בבקשה, הוא אמר, ואני אעשה הכל בשבילך. הכל. אני לא מאמינה לך, אמרה זהובה, והלכה לה. ואז התחיל בייגלה לעשות הכל כדי שזהובה תאמין לו. ראשית, הוא הביא לה לזהובה עצם גדולה, יפה וטעימה. תודה בעד העצם, אמרה זהובה. אפילו בשביל עצם לא אתחתן איתך. אני לא אוהבת כלבים ארוכים. בייגלה היה צריך לנסות משהו אחר. הוא נתן לה את כדור הגומי הנחמד שקיבל במתנה ליום ההולדת שלו. תודה, אמרה זהובה, אבל אני בכל זאת לא אתחתן איתך. אני לא אוהבת כלבים ארוכים. אגב, כל אחד יכול לתת מתנות, והיא ברחה עם הכדור. בייגלה היה עצוב מאוד. מה הדבר שרק אני יכול לעשות חשב ומצא? תסתכלי מה אני יכול לעשות, אמר בייגלה, כשהם נפגשו שנית. רק אני יכול להתקפל כמו בייגלה. לא רע, אמרה זהובה, שמך בהחלט מתאים לך, אבל אני אוהבת יותר את הבייגלח של האופה. וחוץ מזה, אני לא אוהבת כלבים ארוכים. בייגלה היה אומלל מאוד. עברו כמה שבועות, זהובה אפילו לא רצתה לשחק עם בייגלה. לא הסתכלה בו ולא רצתה לדבר איתו. יום אחד כששיחקה זהובה עם הכדור שקיבלה מבייגלה, קפץ הכדור והתחיל להתגלגל ולהתרחק. היא ניסתה לרדוף אחריו ולתפוס אותו, ובומפס, זהובה והכדור שלה נפלו לבור. זהובה ניסתה לצאת מהבור, אבל לא הצליחה. הבור היה עמוק, והיא הייתה קטנה. היא נבהלה נורא. אם אף אחד לא יבוא להציל אותי, אולי אף פעם לא. אבל אז בדיוק הופיעו פניו של בייגלה למעלה, בקצה הבור. הוא עמד כל הזמן בפינה המרוחקת והשגיח על זהובה. ומשראה שהיא בסכנה, מיהר לעזור לה. אל תפחדי זהובה, אני יוצא אותך מהבור, קרא בייגלה. שלשל את גופו הארוך לתוך הבור, תפס בזהובה והוציא אותה. כמה טוב שבייגלה היה ארוך כל כך. אתה נפלא, הצלת את חיי, אמרה זהובה ונענחה. האם עכשיו תתחתני איתי? שאל בייגלה. כן, אני אתחתן איתך, אמרה זהובה. אבל לא מפני שאתה ארוך, אלא מפני שאני אוהבת אותך. אתה הצלת את חיי. אז הם התנשקו. והתחתנו. ובבוקר אחד, בחודש מאי, נולדו 5 גורי כלב תחש. הסוף.